היי, הסרטון הבא יהיה על משפט הקיום ויחידות. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא נתונה משוואה y tag ששווה e בחזקת y מינוס x בריבוע, כפול y ועוד 3 בריבוע, כפול y ועוד 1, כפול y בריבוע מינוס 4, כפול 1 ועוד x בריבוע, חלקי y בריבוע ועוד 4. והשאלות הן האם הפתרון של המשוואה המקיים y 0 שווה 0 הוא חסום, ואם הקיים הגבול x שואף למינוס אינסוף של yx של הפתרון המקיים y 0 שווה 0. טוב, בוא נתחיל עם הסעיף הראשון, ואני לא הולך להראות שהוא חסום כי אני הולך לפתור את המשוואה. תמיד זה אפשרות, אבל היא נראית משוואה מסובכת מדי. זה נראה משהו מורכב מדי, אז זה צריך לעורר לכם חשדות שלא כדאי ללכת לכיוון של פתרון ממש בידיים של המשוואה, אלא איכשהו להשתמש במשפט הקיום ויחידות עם טכניקה שאני אראה לכם עכשיו. אז בוא נתחיל עם משפט הקיום ויחידות, ובשביל משפט הקיום ויחידות אני צריך להתחיל עם y tag, שזה ה-fxy שלי. יש לי fxy שהוא y tag, שזה y tag אמרו לי מה זה שווה, שווה לדבר הזה. ואני צריך לשאול מה התחום רציפות של הדבר הזה. בטח אם הוא רציף מסביב לנקודת התחלה. אבל התחום רציפות של הדבר הזה הוא כל xy, כי שימו לב שהמחנה שלי לא מתאפס, נכון? כי זה משהו שהוא חיובי למעשה לגמרי. אז ה-y tag שלי, ה-fxy הוא רציף לכל xy. עוד דבר שאני צריך לשאול זה מתי הנגזרת דו f לדו y היא רציפה, והתשובה לדבר הזה היא שאני לא הולך ממש לעשות את זה, אבל זה רק נגזרות של מכפלה ומנה. אז הדבר היחיד שיכול ליצור לי בעיה איכשהו, זה הקטע של המנה, זה מה יהיה לי עם המחנה, שבסוף זה המחנה בריבוע פה. אבל הוא לא יוצר בעיה, אמרנו שהמחנה לא יוצר בעיה, אז מה זה משנה אם הוא בריבוע או לא בריבוע, אז לא משנה מה הביטוי שיהיה פה, החלק הבעייתי היחיד שזה החלק הזה, שהוא יהיה במחנה, הוא לא מתאפס, אז אין בעיה בעצם. אנחנו חושבים שאולי הוא יהיה בעיה, אבל הוא לא בעיה, כי ראינו שהוא לא מתאפס. מה שיוצא לי שגם דו-F לדו-Y רציפה לכל XY, המסקנה שלי ששניהם רציפות לכל XY, שאני לוקח את התחום הרציפות שמשותף לשניהם, שמה זה איפה שהתנאים של משפט פיקארד מתקיימים. כן, בתחום רציפות מסביב לתנאי ההתחלה שמביאים לי. אז מה שיוצא לי כאן, בגלל שהן רציפות לכל xy, שמשפט פיקארד מתקיים, לכל xy, מסביב לכל תנאי ההתחלה שתביאו לי, שזה אומר לי שקיים לי פתרון והוא יחיד, זה המסקנה של פיקארד, קיים לי פתרון והוא יחיד, וזה מסביב לכל תנאי ההתחלה, לא רק לתנאי ההתחלה שהם הביאו, למרות שמה שחשוב לנו זה התנאי ההתחלה שלנו, אבל זה נותן לי משהו יותר רחב, וזה גם חשוב לי. קיים פתרון והוא יחיד, מסביב לכל תנאי התחלה, לא רק עם התנאי התחלה שהביאו לי. יפה, איך זה עוזר לי בשביל לדבר על חסימות? שימו לב שיש עוד משהו שאני יודע. אני יכול לדבר על פתרונות פה, אמרתי לכם שאני לא רוצה לפתור, אבל יש פה פתרונות שהם טריוויאליים, זה אני כן רוצה להגיד. מה זאת אומרת פתרון טריוויאלי? שימו לב שפה y שווה מינוס 3 מאפס לי את אגף ימין, הפונקציה שנותנת לכל x מינוס 3 היא מאפסת את אגף ימין, וכמובן שגם את אגף שמאל, כי נגזרת של קבוע זה 0, אז y שווה מינוס 3 הוא פתרון, בדומה y שווה מינוס 1 הוא פתרון, ובדומה גם y שווה פלוס ומינוס 2 הם פתרונות. אז יש לי 4 פתרונות טריוויאליים שאני יודע שהמשוואה. איך כל זה עוזר לי? אז ככה, אמרנו שמשפט פיקארד מתקיים מסביב לכל תנאי התחלה, ספציפית עם התנאי התחלה שלנו, זה אומר לי שקיים לי פתרון והוא יחיד מסביב לתנאי התחלה שלנו. את הפתרונות הטריוויאליים דיברנו עליהם, ולכן הציור שלי יראה משהו כזה. יש לי את מינוס 2, מינוס 1, מינוס 3, 2, אז מה שבמיוחד חשוב לי זה יהיה מינוס 1 ו-2, עוד מעט תראו למה. חוץ מזה אני מזכיר לכם שיש לי את מינוס 2 ואת מינוס 3. ואלה הפתרונות הטריוויאליים, ה-y'ים האלה. התנאי התחלה שלי, למה אמרתי לכם יש חשוב לי במיוחד זה מינוס 1 ו-2? כי שימו לב שהתנאי התחלה שלי y 0 שווה 0 הוא בין מינוס 1 ל-2. עכשיו, פיקארד אומר לי ספציפית שיש לי יחידות, זאת אומרת שהפתרון שלי שעובר פה אסור לו לחתוך את מינוס 1 ואסור לו לחתוך את 2, כי אז יהיה לי סתירה ליחידות. עכשיו, הפתרון שלי זה פונקציה שגזירה, היא בטח רציפה, אם היא עוברת פה ואסור לה לחתוך את אלה, אז היא נראית משהו כזה. שוב, יכול להיות שהיא רק עולה, יכול להיות שהיא רק יורדת, אני אעשה אותה עולה ויורדת, אבל מה שבטוח, אני לא אומר שזה ממש הסרטוט, אני אומר שהיא חייבת להיות בין מינוס 1 ל-2, זה הצורה הנכונה שלה. הפתרון שלי, בוודאות, חסום בין מינוס 1 ל-2, כי אסור לו מפיקארד לחתוך את שניהם, והרי יש לו נקודה, הנקודת התחלה שהיא בין שניהם.
עוד מעט נראה אם היא עולה או יורדת, זה עוד מעט נראה, אבל גם וגם, זה עוד מעט נראה, אבל מה שבטוח שהיא בין מינוס 1 ל-2, זאת אומרת היא חסומה. זה ענה לנו על אחד הסיפים. עכשיו, מה לגבי עולה ויורדת? אז ככה, בואו נסמן לעצמנו עם סימונים שעוד מעט יעזרו לי, ונזכור ש-Y הוא בין מינוס 1 ל-2. עכשיו, למה סימנתי את רואים בתחילת זה קשור לדברים האלה? עוד מעט נראה. כאן, אקספוננט היא פונקציה חיובית, זה לא משנה מה x ו-y יהיה, אז פשוט החלק הזה חיובי. זה חיובי גם בגלל מה שכתוב פה, אבל גם כי יש לי חזקה זוגית. אז אפילו גם בלי זה הייתי יכול לענות על זה. זה בין מינוס 1 ל-2, בגלל שאני מעל מינוס 1, זה חייב להיות חיובי. זה מהנתון שלנו על החסימות של נבל לנו מפיקרד. זה בגלל שזה מינוס 1 ו-2, זה יצא שלילי, נכון? בריבו זה יהיה מספר שהוא יותר קטן ממינוס 4, אז זה יצא לי שלילי. זה חיובי כי יש כאן חזקה זוגית ומינוס 1, אז זה חיובי. ופה, שוב, אפשר בגלל ה-Y, אבל גם בגלל שיש כאן חזקה זוגית, זה מכסה לי את העניין הזה. אז סך הכל, בגלל שיש לי מכפלות של חיוביים, והכל חיובים, שלילי 1, מה שאומר לי שהנגזרת היא שלילית. ברגע שהיא שלילית, זה אומר לי ש-Y שלי, הפונקציה שלי היא מונוטונית יורדת. כן? אם y-tag היא שלילית, הפונקציה שלי, ה-y שלי היא פונקציה מונוטונית יורדת, כן? לא ה-f שהוא y-tag, אני מתכוון, כן? אם y-tag היא שלילית, y היא פונקציה שהיא מונוטונית יורדת. אז היא מונוטונית יורדת, והיא חסומה. זה אמרנו ממקודם. ברגע שהיא מונוטונית יורדת וחסומה, הגבול באינסוף ובמינוס אינסוף, קיימים, ספציפית אצלנו ביקשו במינוס אינסוף, וזה רבותיי, מסיים לנו את התרגיל. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.